רחום בעלתיהם, ושמשי ספרה, כתבו איגרה חדה על ירושלם, לארתחשסת מלכה כנאמה. עדיין רחום בעלתיהם, ושמשי ספרה, ושאר כנבת הון, דיניה ואפרסת חיה, תרפליה, אפרסיה, ארכביה, בבליה, שושם חיה, דהיה, עלמיה, ושאר אומיה דהגלי אסנפה רבה ויקירה, והוטב הימו בקריה די שמריין, ושאר עבר נהרה וכענת. דנה פרשגן איגרתה די שלחו עלוהי על ארתחשסת מלכה עבדך אנש עבר נהרה וכענת. ידיע להווה למלכה די יהודיה די סליקו מן לבטח עלינה אתו לירושלם קרייתה מרדת ובישת בניין ושוריה שכלילו ואושיה יחיתו. כען ידיע להווה למלכה די הן קרייתה דחתית בני ושוריה ישתכללון מנדה ולא והלך לה ינתנון ואפטוס מלחין תהנזק. כען כל קובל די מלח החלה מלחנה וערבת מלכה לא אריך לנה למחזה. על דנה שלחנה והודענה למלכה. די יבקר בספר דחרניה די אבהתך ותהשכח בספר דחרניה ותנדע די קרייתה דח קרייה מרדה ומהנזקת מלכין ומדינן ואשתדור עבדין בגבה מן יומת עלמה על דנה קרייתה דח החרבת. מהודעין אנחנה למלכה די הן קרייתה דח תתבנה ושוריה ישתכללון לקובל דנה חלק בעבר נהרה לא איתי לך. פתגמה שלח מלכה על רחום בעלתיהם ושמשי ספרה ושאר כנבת הון די יתבין בשמריין ושאר עבר נהרה שלם וכעת. נשתבנה די שלחתון עלינה מפרש קרי קדמי ומיני סמטעם ובקרו והשכחו די קרייתה דח מן יומה עלמה על מלכין מתנשאה ומרד ואשתדור מתעבד בה. ומלכין תקיפין הבוא על ירושלם ושליטין בכל עבר נהרה ומידה ולא והלך מתייהב להון. כען שימו תאם לבטלה גובריה אילך וקרייתה דח לה תתבנה עד מיני טעמה יתסם. וזהירין הבוא שלו למעבד על דנה למה יסגה חבלה להנזקת מלכין. עדיין מן די פרשגן נשתבנה די ארתחשסת מלכה קרי קודם רחום ושמשי ספרה וכנבת הון אזלו ובהילו לירושלם על יהודיה ובטילו הימו ואדרע וחיל. בדיין בתלת עבידת בית אלה די בירושלם והבת בתלה עד שנת תרתן למלכות דריווש מלך פרס.